קהל קדוש, אני רוצה שתיקחו את מה שאני מקריא לכם עכשיו מכל הלב. זה בחור ששלח לי את זה, שמישהו שלח לו בשתיים וחצי בלילה לפני שלושה ימים, אמר לי, רבנו, מחילה על השעה, אבל אני חייב שתקרא מכתב שבן כתב לאימא שלו. ואני רוצה שתקשיבו טוב למה שאני מקריא עכשיו. קוראים לזה מכתב אחרון של אימא. אימא שלי, אימא שלי היקרה, היקרה והאהובה שלי. אימא שלי, המלאך השומר שלי, האישה של חיי. אני כותב לך היום אחרי קושי גדול שעברתי ושאני עובר. מה לעשות, אימא? תמיד את היית הכותל שלי. ועכשיו את חסרה לי. אין לי למי ואיפה לבכות ולשפוך את הלב. הספה בבית שלנו נשארה ריקה, אימא. היינו קוראים לזה בצחוק, השפה של הבוררות. כי שם היית גורמת לי להבין שכל הבעיות שלי בעולם זה כלום. זה כמו בירת מחדל. ושאין מה לעשות ושככה הקדוש ברוך הוא הפנית. העולם הזה זה כמו בימה של תיאטרון ואנחנו השחקנים שכל הזמן רק מתחלפים. אמא, את תמיד אמרת לי שאני אגיד לך את האמת. אז הנה אני אומר לך את האמת, אמא. קשה לי בשבתות. קשה לי שאת כבר לא פה. קשה לי שאין לי כבר את האוכל שלך יותר, את הסלטים, את המתמים. זה התחיל לפני 10 שנים שאבא נפטר. ואת הלכת ודאך. וכל תפילת יום כיפור בנעילה הייתי בוכה לקדוש ברוך הוא. והייתי אומר לו, אבא שבשמיים, אל תיקח לי את אמא שלי. אין לי בלעדיה כלום ושום דבר. והשנה הזאת, בתפילת הנעילה, הרגשתי שהתפילה לא הועילה. בכיתי דמעות על הפרוכת. לא תאמיני, אמא, זה אותם הדמעות שאני בוכה על הקבר שלך היום. השנה הראשונה שאת כבר לא כאן. כשקיבלתי את השיחה הראשונה שאת גוססת, מיד רצתי אליי. לשמוע חיזוק אחרון ומשפט אחרון, ולקבל חיבוק אחרון ממך. הגעתי אלייך ושאלתי אותך, מה את רוצה שעשה בשבילך, אמא? החום פה בלתי נסבל, תפתח את החלון, תדמי שיהיה לי אוויר. התקרבתי אלייך וליטפת אותי, ועל הידיים שלך נזלו הדמעות שלי. אמרת לי, אני כל כך שמחה שהקדוש ברוך הוא שלח לי ילד כמוך, שדאג לי כל החיים. לכל מה שהייתי צריכה, וכל מה שביקשתי מיד עשית. תדע לך שאני עומדת ללכת מפה, אבל אני הולכת מפה שאני מאושרת שהיה לי בן כזה צדיק כמוך. מיד, אמא עצמה את עיניה, נשקתי למצחה וקראתי בקול רם ובבכי גדול שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. קהל קדוש, אני אומר לכם את זה מפה בדמעות, אנחנו לא מספיק מעריכים את ההורים שלנו. אנחנו נזכרים רק שהם לא פה. אנחנו נזכרים שכבר אין למי ללכת. אנחנו נזכרים שכבר אין למי להתקשר. למי שיש לו פה עוד הורים, אני מתחנן אליכם. תהיו איתם, תחבקו אותם, תשבו לידם, תבואו לבקר אותם. כי אין מי שיבקר אותם אחרי זה. אין מי שיהיה איתם, רק הילדים שלהם. קהל קדוש, שיהיה לכל ההורים פה בעזרת השם אושר ואושר. ולכם הילדים אני מאחל שנעשה רק מה שהקדוש ברוך הוא אמר, לא מעבר. שזה כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך.